לתחרות ברייק דנס בהרצליה. נראה מה יהיה. איך? אני מצלם, תגיד שלום. אחלה נתן. מה המצב? נהג נעתי והרקדנים פרקו רקדנים יאללה בוא אני רוצה לעשות מעליו סלטה. האם אני אעשה סלטה מה לפי הנמר? תעשו לייק, תנו תגובה, תרשמו לערוץ שנתי קרקור. נתי קרקור. יו, פרקור. פרקור. תרשמו לערוץ שנתי פרקור. וואו! הצליח, הוא הצליח. וואו! זה ברור, קטם עושה רק את מה שעשו. השתחתו לטעוף ניבו, קטם סמן את השטח שלו. יש לך משהו להגיד לצופים שלי ביוטיוב? נתי פרקור! כן. תוריד את הלאפה. לא, אני משאיר את הלאפה. תוריד את הלאפה. לא מוריד את הלאפה. תוריד את הלאפה. תוריד את הלאפה.